לוחמים היקרים, הגיבורים שלנו, שנכנסו ממש הלילה לרפיח במטרה אחת, בשתי מטרות למעשה, גם להשיב את החטופים וגם לחסל את עד אחרון המחבלים. ואני רוצה שנראה כמה תיעודים מרגשים מאוד שכתבנו לענייני צבא וביטחון, הלל ביטון רוזן, שלח לי ממש מהבוקר, תראו את חיילנו ברפיח. הופה, הלל. תודה, הלל. רפיח בידינו. יאללה, לפרק את רפיח. מה גיליתי? שיש לנו חיילים משיחיים. כן? זה מרגש ברמות הכי גבוהות. לא עושה בלגן לאנשים בהנהגה, ששומעים שאומרים שאנחנו משיחיים כאלה. אנחנו משיחיים, אנחנו גאים בזה מאוד, להיות משיחיים, ובאמת, בעזרת השם, שרק יחזרו לשלום. אנחנו מאחוריהם כל הזמן ותומכים בהם, ואיתם לאורך כל הדרך, בעזרת השם.